חזק ברוך וישר כוח. אנחנו חוזרים אחרי שדיברתי בהלכות ברך עלינו וכדומה, אני חוזר למה שאנחנו היינו כבר ביורד היה סימן קופתת זין, בנושאים שאסור לעשות אותם מפני הסכנה. הזכרנו כמה דברים שיש בהם סכנה ואסור לאדם לעשות, מה שביא הגמרא במסכת חולין, מה שביא הגמרא גם בכמה דברים, והזכרנו את הדברים האלה. השאלה נשאלת בדברים שלא כתוב בגמרא, אבל זה כתוב בספרים אחרים. האם יש לנו לחוש לזה או לא? קיימא לן חמירא סכנתא מאיסורא. מה פירוש? כשאדם נמצא במקום של סכנה, זה יותר חמור מאיסור. באיסור אנחנו עושים ספק ספקה, עושים לך צירופים. בסכנה, אם אפשר לעשות גם כן צירופים, ספק ספקה וכדומה, או לא שייך לומר ספק ספקה. אדם יקפוץ מהגג ויאמר ספק ספקה. ספק שמה לא יקרה לו כלום. אפילו אם יקרה לו משהו, לא ימות, יהיה לו איזה פצע וכדומה. אדם יכול לעשות ספק ספקה בדבר של סכנה? בהלכות אתה יכול לומר ספק ספקה. ספק ספקה ולהקל. אבל דבר שהוא איסור, שייך לומר ספק ספקה? איך אדם יכול לעשות ספק ספקה בדברים של איסור? אז דברים שהגמרא אומרת אותם במפורש של סכנה, מאלה. אסור לשתות מים מגולים, אסור לשתות מהנהר, כמו שהוא בלילה, מה שהביא מרן, מובן. אבל דברים שהביאו אותם האחרונים או הראשונים. האם יש בזה איסור? והאם יש בזה איסור של, תודה רבה, נשמרתם מאוד נפשותיכם? או אין בזה איסור נשמרתם מאוד נפשותיכם? נפקא מינה, אתה לא יכול לעשות ספק ספקה בחיי גוונה, ואתה לא יכול להקל להגיד זה איסור דרבנן במקום צורך גדול. סכנה, סכנה, איך אדם יכול לבוא ולעבור על דברי אבותינו שכתבו שהם סכנה? יש ספר שנקרא ספר חסידים. ספר חסידים זה אחד מרבותינו הראשונים מבעלי התוספות שקראו לו רבנו יהודה החסיד. רבי יהודה החסיד חיבר ספר, ספר חסידים. הוא היה חסיד והיה מתנהג בחסידות. הוא כותב שם דברים שלכאורה הרבה דברים שהם נגד הגמרא, כל שכן שיש לו קונטרס שנקרא צוואת רבי יהודה החסיד. יש ספר חסידים, זה בפני עצמו, וצוואת רבי יהודה החסיד, וזה צוואה שהוא כתב אותו. שם הוא כתב הרבה דברים תמוהים מאוד. כתב שאסור לעשות את זה וזה סכנה וכדומה. האם אנחנו צריכים לחוש לדבריו או לא? אני אפרט כמה דברים שצריך לשים לב אליהם. הדבר הזה נחלקו בזה האחרונים. יש אומרים, קוראים לזה ספר צוואת רבי יהודה החסיד. צוואה אדם כותב לבניו. יעקב אבינו בא ואמר, יספו ואגיד עליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים, אסף אותם וכתב צוואה. זה צוואה וזה דבר חשוב מאוד. רבי חיים פלאצ'י כותב שטוב שאדם הגיע לגיל מסוים שיכתוב צוואה לבניו. צוואה הכוונה היא חוץ ממה שיכתוב, מה שהוא רוצה, שאיך יתנהגו ומוסר ודרך ארץ, למה שבדרך כלל אדם בחיים לא מתייחסים אליו כל כך. ואחר שאדם נפטר, אז כבר מתחילים להרגיש את החיסרון שלו, שמים לב הרבה, ולכן הוא כותב טוב שאדם יכתוב צוואה, וגם בנושא הכספי. לא בסוף הילדים שלו התחילו לריב, בסוף כל הכסף ילך לעורכי דינים וכל מיני דברים שהשם מרחם לאן מגיעים, אלא יכתוב צוואה. רבי חיים פלאצ'י שהגיע לגיל 70 כתב צוואה, הגיע אחר כך לגיל 80 כתב צוואה שנייה, בסוף כתב ספר שלם, קרא לזה צוואה מחיים. שם ספר הזה צוואה בשבילנו, מי שיקרא את הספר הזה, ספר קטן, קטן הכמות וקטן הכמות והרבה איכות, כל מילה שלו זהב. שם הוא מדבר לא מה יעשו עם הכלים שלו, עם הדברים שלו, זה לא עניין אותו, איך התנהגו הבנים ואיך כדאי להתנהג. כותב שם דברים שצוואה מחיים, ממש מי שקורא את זה יראה נפלא. הבן שלו המשיך אחריו, רבי אברהם פלאצ'י, והמשיך אחריו וכתב את ההמשך, מה שהוא כותב, מה שרבי חיים פלאצ'י רצה, אבל רוב הספר נכתב על ידי רבי חיים פלאצ'י, כפי שאמרתי, קוראים לזה צוואה מחיים. גם הרבה גדולי ישראל, כולם כתבו צוואות, בעל חיי האדם כתב צוואה ארוכה מאוד בחינוך וכדומה, והרבה הרבה גדולי ישראל כתבו צוואה, וזה דבר חשוב. הראשון שכתב צוואה זה היה יעקב אבינו, שקרא יאספו ואגיד עליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. ולכן טוב שאדם שהגיע לגיל מסוים, מה יפסיד?
אמר, יש אנשים מפחדים, מה כבר, מלאך המוות מחכה לו? מי אמר שלא? למה לא? מה תפסיד? דבר שני, זה סגולה גדולה. מלאך המוות אומר, תראה, האדם הזה כבר התייאש, מה אני מוצא ממנו? כבר הוא, גמרנו, נכנע. אבל יש לזה גם סגולה לאריכות ימים. וטוב, אני חוזר את זה עוד פעם, טוב שאדם יכתוב צבא. אבל, אם אני דיברתי קצת על צבא, אני רוצה להוסיף עוד נקודה. שנה מדי אדם חסרי דעת. הם כותבים צוואה והולכים לעורך דין, ועורך דין אומר, עושה, כותב לו צוואה. עכשיו, רוב הצוואות, או כל הצוואות שעורכי דינים עושים, זה לא תופס כלום. אין זה שום ערך. יכול להיות ערך משפטי יש. אולי בבית משפט, שילך בית משפט התחתון, אולי קיימו את דברם. אבל מכינה הלכתית, זה גזל גמור. לא תופס כלום. למה? הזכרתי את זה ואני רוצה לחזור על זה עוד פעם. שבצבאות הרגילות, שבנוסח שכותבים אותם עורכי דינים ובתי משפט, הוא כותב כך. היות שאדם לא יודע מתי מותו, הרי הוא מצווה בזה כך וכך. שעשו בכסף הזה כך, וזה עשו כך לאחר מותו. יש לנו כלל, אין אדם בעלים על החפצים שלו לאחר פטירתו. אדם שנפטר לבית עולמו, הוא לא יכול להגיד מה יעשו לאחר מותו. מה עשו לאחר מותו? מי שואל אותו? זה לא שלו. אדם שנפטר, ברגע שהוא נפטר, ניתק ממנו כל הזכויות שיש לו. יש שאלה גדולה שכתב אותה, הביא את זה הגאון, בעל אדמת קודש. הוא שם דן, שאביו כתב צוואה, הוא כתב כך, שום מרשה, שום מוריש את כל נכסיו להם. אבל משאיר דירה אחת שנמצאת בירושלים, שהוא משאיר אותה לזכותו, שיהיה תחיית המתים, אז הדירה הזו תחזור אליו. תחיית המתים. בינתיים שישתמשו בזה. אבל כשיהיה תחיית המתים, זה יחזור אליו. זה תופס או לא תופס? למה לא תופס? הרב שם דן בזה. אבל האמת לא תופס. אין קינן לאדם לאחר מותו. אדם שנפטר, נגמר. הוא לא יכול לעשות שום דבר במה שיש לו. ברגע שאדם נפטר לבית עולמו, אין לו קשר בכלל. ניתק הקשר. אפילו יש שאלה אם אדם מת ואחרי זה חי. האם הוא יכול לזכות בזה מחדש או לא? אחרי זמן. האם זה מועיל? לא מועיל. זה אני לא אכנס לזה. אבל מה שכתוב שם הצבא, שהוא אומר מה שרוצה, מה שיעשו לאחר מותו. לאחר מותו לא יכול לעשות שום דבר. וכתוב שם, הוא אומר, ייתן לזה כך, וזה כך, וזה כך, דברים בטלים ומבוטלים. שזה רק אם ציווה מחמת מיתה, דיינו היה עומד להיפטר מן העולם. והוא אמר את זה, אמר שיתנו כך וכך וכך, ויעשו ככה. כן, זה אומר מדין, מצווה לקיים דברי אמת. אבל אין לזה דין של צוואה, קניינים וכדומה. כל שכן, אם אדם כותב שהוא מהרבה זמן לפני זה. יש לפני, יש אצלי בבית כמה צוואות שאנשים כתבו. צוואה אחת, חתומים בה שני עורכי דינים. עורך דין אחד, גוי ערבי, מוחמד, ועורך דין השני, יהודי, שלא שומע תורה ומצוות. שתי אלה פסולים לעדות. כל הצוואה הזו, זרוק אותה בהשפע. אלה העדים. ודבר שני, כתוב שם, מה יעשה לאחר מותו? מה יעשה לאחר מותו? זה אין לו שום זכות. אלא מה צריך לעשות? לכן, אני בעד שאדם יגיע לגיל מסוים, כמו שאומר מרן רבי חיים פלאצ'י, וכמו שעשו כל גדולי ישראל, כתבו צבא. זה דבר טוב. יש בזה עניין חשוב. אני אומר את זה בכלל שהכנסתי את הנושא צבאת רבי יהודה החסיד, אני רוצה גם להכניס את הנקודה הזו. ולכן, אדם שרוצה לכתוב איזה צבא, ילך אצל חכם אמיתי שמבין בזה. תמיד חכם, לא סתם ילך, ויש היום גם חכמים שכותבים אותו נוסח. אומרים לו, אחד בא ואמר לי, אפילו אם לפי ההלכה זה לא תופס, זה הכוונה, ומצווה לקיים דברי אמת. מצווה לקיים דברי אמת זה דווקא מתי שהוא קרוב למיטה, אבל לא מתי שהוא חי באמצע, מתי שהוא בריא, לכן זה לא תופס בכלל. מה יעשה? לא תופס, זה סתם דברים בטלים, ומוצאים ממון שלא כדין, אלה שיוצאו מהיורשים וכדומה. אלא מה? שאדם כדאי שיתייעץ עם חכם שמבין, ויכתוב צוואה שעושה אותה, שהוא לא כותב אותה עכשיו, כמו שהזכרתי כמה פעמים, אלא הצוואה הזו תחול שעה אחת לפני מותו.
עושה קניין, שהקניין הזה יתחול שעה אחת לפני מותו, שעה אחת לפני מותו הוא חי. כמה שהוא חי, יפתור את הבעיה. יש בזה עוד תהליך ארוך. מה? אז נכון, תתת שאלה מאוד מעניינת. אבל אם אדם כותב שגם אם הוא צמח, אבל הוא עדיין חי, אתה להרוג אותו? וכאן הוא אומר שעה לפני מותו, שעה לפני מותו עדיין יש לו בעלות על החפץ, והוא קונה, מקנה את זה עכשיו, הקניין חל עכשיו, אבל יחול שעה לפני מותו, עדיין הוא חי. זה שהוא לא יכול, אבל זה רק תנאי בקיום, בקניין, ממנה הקניין חל. אבל לאחר מותו זה כבר לא תופס, מפני שאין לו בעלות על זה. לא הבנתי. משוגע. אדם שהוא משוגע בשעה שהוא כותב את הצבא, שוטה אין לו כלום. לא שמת לו מה שאמרתי? הצבא עכשיו. הצבא עכשיו. ותחול שעה אחת לפני מותו. הוא לא כותב את זה, הוא לא כותב את זה שעה לפני מותו. הוא אומר, הוא עושה עכשיו את הקניין, והוא עושה את הכל. הוא כותב שם תנאי שהצוואה הזו תחול שעה לפני מותו. שעה לפני מותו, זה מועיל. לא כן אלה אומרים שהוא מצווה מה יעשה לאחר מותו. מה יעשה לאחר מותו, לא תופס כלום. לכן גם אם אדם כתב צוואה, הוא שעה לפני מותו, ואחרי זה השתבשה דעתו. אבל שעה שהוא כתב היה צוואה. וזה רק תנאי לקיום הדבר. קיום הדבר זה חי. אתה צריך לראות איך כותבים את זה. לא, בוא אסביר לך. אם אני נכנסתי לזה, אז אני אסביר את זה קצת יותר רחב. יש לנו הלכה שמצווה אחת שאדם עושה רק לאחר מותו. יש מצווה אחת ויחידה שאדם עושה על ידי מיטתו. יש רשעים שעושים מצווה גדולה על מה שהם מתים ונפטרים מהם, אבל אני מדבר על אדם הגיוני. זה כשאדם מוריש את נכסיו לבניו. זה מצווה דאורייתא, כשאדם יוריש את נכסיו לבניו. אבל מה? רק לבנים. באה התורה ואומרת שזה הולך רק לבנים. לבנות, אם יש בנים, הבנות לא יורשות. לכן אין להם דין ירושה. אלא אם כן, אין בנים. יש רק בנות, אז הבנות יורשות מדין ירושת אביהם. אם אין לא בנים ולא בנות... לא נכון, לא אחים. מי שיורש זה אביו. אביו יורש. האב יורש את בנו. עכשיו, אביו נפטר, אז כאילו הירושה עולה ללמעלה, עולה לאביו ומתחלקת בין האחים של מי? של האבא. אחיות לא. אלא אם כן, יש רק אחיות, אז אחיות יורשות, כאילו יורשות את האבא. אם אין גם להם, גם לאבא אין בנים ואין בנות, לאן זה הולך? לסבא. ואז כל הבנים של הסבא מתחלקים. הבנים אינם, היורשים שלהם, היורשים שלהם, עד יעקב אבינו. אחים. אמרתי, אם האבא... סליחה. אמרתי, לאבא אין בנים, חוץ מהבנים של הנפטר הזה, אין לו בנים, אז זה עולה אל הסבא. ואז הסבא זה לא אחים שלו יורשים מדין אחווה, אלא מדין שהם מורשים את אבא שלהם, ואז זה יורד עד למטה, וכן זה הדרך עד יעקב אבינו. טוב, זה הירושה. עכשיו, כשאדם בא עכשיו לתת, אז זה לא שווה כשאדם יכתוב שהוא מצווה מה יעשה לאחר מותו, דברים כמו שאמרתי. לכן מה הוא עושה? הוא אומר כך, הוא רוצה לתת, אז דבר ראשון, יש מצווה לרשת, זה מצווה אחת יחידה שעושה לאחר מותו. ולכן לא נכון לחלק את כל הירושה בשווה בין האחים והאחיות והבנים והבנות וכדומה. הוא עובר על דין תורה. תורה אומרת שהבן יורש והוא רוצה, לא רוצה לקיים מצוות ירושה. לכן מה יעשה? יאמר כך, הבנים יקיימו 10% ממה שיש לי, כל מה ש... 10-50% איך שהוא רוצה, זה הוא משאיר את זה בתור שייך לו לקיים את זה מצוות ירושה דאורייתא, שלאחר פטירתו כל...
שזה יחול שעה לפני מותו. ואז הוא אומר, אני רוצה שגם הבנות ירשו, לכן הוא, לא ירשו, סליחה, יזכו, לכן הוא אומר שהוא מזכה אותם עכשיו, מקנה להם, על דעת שזה יחול שעה לפני מותו. ואז שעה לפני מותו, אז כל הבנות האלה יורשות. אם הבנות באמצע נפטרו, או הבן נפטר, אז הבנים שלו, לכן זה הדרך. אבל יש כאן קצת בעיה. מה הבעיה? האדם יכול להקנות דברים שיש לו, אבל דברים שאין לאדם, דבר שלא בא לעולם. איך אדם יכול להקנות דבר שלא בא לעולם? אדם בא, הוא הגיע לגיל 60. גיל 60, בא ואומר, רוצה לעשות צבא. בגיל 60, כתב את הצבא שעכשיו אמרתי, הכל טוב ויפה. ומקנה להם מה שיש לו. אבל מה שאין לו, הוא לא יכול להקנות, זה דבר שלא בא לעולם. אחרי זה הרווח מפעל הפיס מיליון דולר. המיליון דולר הזה, הצבא הזו לא חלה עליה. למה לא חלה? שהצבא הזו הייתה קניין עכשיו, אבל מה שהוא זכה, זכה לאחר שהוא עשה את הקניין. הוא זכה בזה דבר חדש, בדבר חדש, אין דם הקנה, דבר שלא בא לעולם. השעה לפני יחול הקניין שעכשיו אנחנו עושים. הוא לא יכול, הוא לא יכול להקנות, זה דבר שלא בא לעולם. איך הוא יכול להקנות? האדם לא יכול להקנות, אומר לה, אני אמכור לך את הדירה שאני אקנה אותה מחר. דברים בטלים. האדם לא יכול להקנות, דבר שלא בא לעולם. אז זה בעיה. מה עושים כדי לעקוף את הבעיה הזו? תמיד חכמים טובים, הם יודעים לעשות את זה. אומר כך, יש קניין שנקרא קניין אודיטה. מה פוש קניין אודיטה? אדם בא לחברו ואומר לו, אני חייב לך מיליון דולר. אומר, לא נכון, אתה לא חייב לי, אף פעם לא חייב לי. אומר, אבל אני מודה, בפני עדים, שאני חייב לך מיליון דולר. הוא מודה שהוא חייב לו מיליון דולר. אז ברגע שהוא מודה, הוא יכול להוציא את זה ממנו. אתה הודית לפני עדים שאתה חייב לי? הודעת בעל דין כמאה עדים דמה. ממילא הוא יכול להוציא את זה ממנו או בעל כוחו. אתה הודית. זה נקרא בלשון רבותינו קניין אודיטה. קניין שאדם מודה לשני, אז הוא מתחייב. מה? לא שומע. נו? מה אתה עושה שם? שמה הודיתה? מה מודה? מודה לו כל מה שיש אצלו, אז הוא אם זה שייך לו בפנים. שמה צריך קניין הודיתה? טוב, נגיד את זה, בסדר, אולי. בסדר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. עכשיו הוא בא ומודה וכותב שם כך, אני מודה לכל אחד ואחד ממה שיש מהבנים והבנות וכולם שכתבתי אותם, שאני חייב לכל אחד מהם מיליון דולר, 10 מיליון דולר, לא יודע, לפי השיקול שלו. ולא הוא מודה, וההודעה הזו, הקניין שלה תחול מתי? שעה לפני מותו. ואז כולם יקבלו מיליון דולר, אבל אין לו כל אחד מיליון דולר. וגם אם יהיה באמת המיליון דולר, אז יהיה סיבור גדול, מה, איך יחלקו את זה? לכן הוא בא ואומר, אני מודה שאני חייב לכל אחד מיליון דולר, אבל התניתי עם כל אלה שילבו לי. מה, שילבו לי? הוא מודה שהוא ילבו לו. שאם אני אסכים לתת לכל אחד לפי מה שכתוב כאן בצוואה, ופי שיתנו להם יחלקו בבנים ובבנות בשווה, ב-50% האלה שאמרתי, הרי היה התנאי, הרי ההודעה הזו בטלה. ומילא הוא זוכה בזה, אבל אם הם נותנים את מה שיש, אפילו דבר שלא בא לעולם, הרי יש לך בזה צוואה טובה, מושלמת. כאן אתה יכול לעשות את זה, ואז אין לך בעיה עם כל הבעיות הלכתיות מכונת חושי משפט, דילגת על הכל. דבר ראשון, קיימת מצוות ירושה דאורייתא, שהשארת לך חלק לחלק ליורשים בלבד, גם לבכור. ודבר שני, עשית שלמות טוב במשפחה, שלא יריבו, שגם הבנות יקבלו. דבר שלישי, גם דבר שלא בא לעולם, אתה יכול לתת להם את זה אפילו שלא בא לעולם, על ידי קניין אודיטה הזו, שהוא מודע, שהוא חייב להם מיליון דולר,
ואחר כך הוא כותב בזה שאם הם חלקו אותם בשווה, לפי מה שאמרתי, אפילו דבר שלא בא לעולם, הרי זה מתנה בשבילי, וזה מוותרים לי על מה שהיה מיליון דולר הזה. ככה קפנו את כל הבעיות שיש. למה יש בעיה? מה הבעיה? דוד המלך, שהיה כתוב שדוד המלך היה מוציא את העלים עם גט. נו. שאחרי שהם נמותו, הגט למפרע אחריה, נכון? נו. זה מה שהוא עשה עם בת-שבע, שעדיין הוא היה אחד. נו. עכשיו אותו אחד, אותו בן, אותו בת, שהם לא בסדר. אתה אומר את המילים האלה. למה? זה בדיוק אותו דבר. לא הבנתי מה אתה אומר בכלל. מה הם עשו? איך משכו את הכסף? הוציאו את הכסף, הוא נכנס לבנק, אבא שלו היה קצת זר, עכשיו הוא צ'ק, הוציא ממנו מיליון שקל. בטור מה הוא הוציא את זה? גנב, אז הוא צריך לשלם את הגניבה? הוא לא זכה בזה. ברגע שאבא שלו מת, הוא זכה בזה מעיקרה. הוא לא זכה בזה מעיקרה. למה? למה שהוא לא זכה בזה מעיקרה? מפני שהוא לא קנה את זה מעיקרה. אתה חזור 10 פעמים, לא יעזור לך. למה שהוא לא קנה את זה בכלל? למה? הוא גנב. גנב לא קונה. כשאבא שלו היה חי, אין לו שום זכות לגוע בכסף. למה שהוא אומר לך, הוא אומר מפורש, הזכות תהיה שעה לפני מותו. שעה לפני מותו אין לו שום זכות לגוע בכסף. הקניין מהיום שיחול לאחר שעה לפני מותו. קניין מהיום שיחול שעה לפני מותו. עכשיו, לפני, בזמן שהוא לקח את זה, גזלן. חייב להכניס לגזלה. מה זה יעזור? הוא לא קנה לו את זה. הוא אמר במפורש, שמקנה לו את זה ועשה תנאי. שאפילו שאני מודה שאני חייב לו מיליון דולר, אבל תנאי, שאם ירצו היורשים לבוא, הוא לא יכול, אדם שחייב לשני כסף, הוא לא יכול לפני זמן פירעון לבוא ולגנוב ממנו את הכסף. דוד המלך, אז עומד דוד המלך. זה בדיוק אותו דבר. לא, אתה סתם מבלבל. לא נכון. דוד המלך לקח את בת שבע, שהוא אמר שכל מי שכותב גט, אז הוא כותב שאם יחזור מהמלחמה, הגט בטל. הוא לא חזר מהמלחמה. גרם לו דוד, שלא יחזור למלחמה. ממילא, התנאי נהיה תנאי, גט נהיה גט. מה היה אצל דוד המלך? לא סתם לזרוק מילים, אנחנו לא ברדיו שאומרים סתם מדברים. לא, זה לא. הוא בא ואמר, כתב מפורש, כל אחד שהיה הולך למלחמה, היה כותב גט לאשתו ואומר, שאם הוא לא יחזור מהמלחמה, היא תהיה מגורשת. נכון? כן, כן, ודאי. עכשיו, בעלה של בת שבע, חזר מלחמה? לא חזר, גט, למפרע. מילא, אין כאן אשת איש. מה הבעיה? אבל כאן אתה אומר משהו אחר. הוא גונב כסף מאבא שלו ואומר למפרע, מה למפרע? לא, לא הגיע לו. הוא גזל מאבא שלו כסף, על זה אין ביטור. אם אדם גונב השני כסף, הוא לא נקרא אחרי שנפטר הבן אדם פתאום לשלם לו. הוא חייב לשלם לו עכשיו. אז אם בא אחד האחים וגנב יותר ממה שמגיע לו, הוא גנב. הוא צריך להחזיר את הכל, הקנאה לא חל. מי לא יכול להוציא? לא יודע, עזוב אותי, אני לא נכנס לזה, מה אתה עכשיו מתווכח? לא, עזוב. תפסיקו אתם לבלבל לנו את המוח בדברים שלא שייכים לענייננו. הלאה. לא, אתם מכניסים סתם, לא לעניין. אני מדבר כאן... הלאה, בואו נסיים את הנושא. עכשיו, בכוונה אני מעריך בזה, מפני שיש הרבה אנשים, שמצד אחד מפחדים ולא כותבים צוואות. כתוצאה מזה, כשנפטר האבא, הבנים מתחילים לריב, כל הכסף יוצא לעורכי דינים, בסוף המשפחה מתפרקת לחלקים, ואף אחד לא הרוויח מזה כלום, ומי שלא מאמין ילך לבית ישראל ויראה כמה בתים עזובים יש, בגלל שהיורשים שיורשי יורשים עבר 100 שנה, ואז אין אף אחד שיגע בזה, וכולם הפסידו מכל הסיפור הזה. כמה בניינים? בסדר, מה נפקא מינה אם זה בניינים או בתים? אין מה. ולכן טוב שאדם ידע שזה גם סגולה לאריכות ימים. סגולה לאריכות ימים. מלך המדינות כבר האדם הזה כבר התייאש, עזוב, נעזוב אותו. וטוב שאדם יעשה את זה. ואני מעודד את זה, אבל עוד פעם אני חוזר. לא לעשות אצל עורכי דינים ולא אצל רבנים שלא מבינים בזה. אלא? ואז, רגע. כדי שיש תוקף משפטי טוב, אחרי שהוא כתב את הצבא,
יפקיד את זה בבית דין. קח את זה, לבוא לבית דין, זה אומר שיתנו על זה חותמת של בית דין, ואז יהיו העתק אחד בבית דין, העתק אחד אצלו, ואז לא יכולים לגוע בזה כלום. ברגע שיבואו לבית דין, בית דין אומרים להם, תשמע, כאן יצאנו את הצבא הזו, אנחנו הולכים לפיה. וגם מכנה חוקית זה מסתדר. טוב שאדם יעשה את זה. טוב שאדם מקיים את זה, והביא עדים שהוא בריא וכדומה, לא יגידו אחר כך הבעיה מסתול וזה, לא. אתה שהוא צעיר, אתה שהוא זה, לפתור את הבעיה. טוב, כל מה שאמרתי עכשיו, זה בכדי להגיד על צוות רבי יהודה חסיד. וטוב שאדם, כמו שאמרתי, יכתוב צוואה גם למען הבנים שלו וכדומה, וגם אדם שאביו נפטר וכדומה, אז יש לו הערכה אחרת מה שהוא היה בחיים. בחיים מזלזל בו, זקן. אחרי שנפטר, כבר נתן שזה קדושה יותר, שומע למה שאבא, מה ביקש וכדומה. אשר ידעתי ואשר יצווה ודמנה ביתו אחריו ושמרו דרך השם. דיינו גם אחריו ושמרו דרך השם, ולכן טוב שאדם יעשה את זה. ואני מעודד את זה, ואני אומר, כדאי לעשות את זה, וכדאי שאדם לא יודע מה יהיה איתו. אם האבא נפטר, מה הקשר? האישה לא יורשת את בעלה מדין תורה. עכשיו, אם הוא כתב בצבא, אז הוא כותב כך. אם אדם רוצה שיהיה אדם דבר טוב, אז יכתוב כך. הוא אומר, כל עוד שהוא חי, רק שעה לפני מותו. בעיה, אם הוא ייפטר לפני אשתו, אז מה שהוא רוצה, או שיגיד שהוא משאיר לאשתו את כל הנכסים שלו, מקנה, אבל יש בעיה, יש מצווה לקיים מצוות ירושה, כאן לא מקיים מצוות ירושה, לכן נגיד שכל הבנים הזכרים יקבלו 1,000 שקל ירושה דאורייתא, והשאר מקנה לאשתו עכשיו וסמוך למיתתו. שאלה יפה, אבל לכתוב את התנאי הזה ויומה, שני דברים לכתוב. דבר ראשון, שהיא גם כן תכתוב צוואה הדדית, והיא תכתוב שאם שהיא תיפטר תעשה אותו תקנה, שאם ירשה את בעל, לקחה את מבעלה, אז אחר כך היא כותבת שהיא תיתן את זה, ושם הוא כותב בתנאי שהאישה הזו לא תינשא למישהו אחר. ברגע שהיא נישאת למישהו אחר, חייבת את כל הממון הזה לתת את זה לבניו שהם ירשו את זה, וכל מה שהוא מוריש אותה ולא מוריש אותה, נותן לה מתנה מחיים, זה בתנאי שהיא לא נישאת למישהו אחר. יכולה להינשא, אין בעיה, אבל הכסף שלו שלא יהיה, אלא משאיר לה רק כתובתה בלבד. כך יפתור את הבעיה. מה? ומה יהיה בינתיים? איפה? מי יגע בזה? בכל הכספים? האישה תעשה מה שהיא רוצה. מה? עד שהיא תיפטר. אז הצבא עד שהיא תיפטר. אבל בינתיים תוכל לקחת את כל הכסף לרוקן את זה. שים צבא הדדית. צבא הדדית. אבל לא תעשה את זה ככה בצורה מאשר צבא הדדית ממש, בצורה אחרת קצת. אבל זה קצת סיפור. מה? לא יודע מה אתה רוצה ממני. אני נמצא כאן בברוכוב, לא נמצא בכנסת. מה? אישה לא יורשת את בעלה. לא, בוא אסביר לך. אני מדבר עכשיו הלכתית. אדם שנפטר לבית עולמו, לא כתב צוואה ולא כלום, מה הדין? הבנים הזכרים יורשים אותו, אשתו לא יורשת, הבנות לא יורשות, אבל אשתו יש לה תנאי כתובה. בכתובה כתוב, זה לא כתוב אצלנו בכתבות, בסגנון הזה שעכשיו אני אומר, זה לא כתוב בכתובה,
כתוב בכתובה רק ענה אפלח וזון ופרנס, אבל יש עוד דברים שלא כתובים, ורבותינו תקנו שזה יהיה גם אותה שלא כתוב. מה התקנה? שכתוב שם משפט אחד, את תהי יתבה בביתי מתזנה מנחסי כל ימי מגר על מנותך. מה פירוש המילים האלה? הוא אומר לה, היא תשב בבית שלו כל זמן שהיא אלמנה ממנו. דיינו, כל זמן שהיא אלמנה היא חיה באותו בית, הוא לא יכול, לא יכולים היורשים להוציא אותה, זה לא הבית שלה, היא לא יכולה לגוע בזה, אבל היא גרה שם בביתו ואף אחד לא יכול להוציא אותה עד זמן פטירתה. שמונה חדרים. רגע, רגע. את היא יתבע בביתו מתנה מלחסה כל מי מגר על מנותך. דיינו, חייבים היורשים לתת לה מהירושה אפשרות לחיות כל זמן שהיא אלמנה ממנו. מה פירוש אלמנה ממנו? שאם היא תנסה למישהו אחר, באותו רגע הפסידה את הכל. לא רק אם תנסה, גם אם רצתה להינסה ממנו ולא הלך הכל, באותו רגע מקבלת רק את הכתובה, ובאותו רגע כבר לא צריכים לפרנס אותה ויכולים להוציא אותה מהבית. זה דברי הגמרא, וזה תנאי כתובה שלא כתוב יציון בכתובה, אבל זה כתוב, אבל זה תנאי שרבותם תקנו את זה, ולכן אי אפשר לוותר על זה. וזה אף על פי שלא כתוב, בית דין מחייבים את זה, בית משפט לא, זה משהו אחר. אבל אני מדבר עכשיו בפי ההלכה. את תהיה אתה ביתי מתנה מנכסי כל מיני מגר על מנותך, ואם נפל הבית הם לא חייבים לתת לבית אחר, בביתי ולא בבית אחר, זה אותו בית. עכשיו מה הדין אם יש בית של שמונה חדרים ואם מספיק לה חדר אחד או שני חדרים? אולי אמו ואינה יורדת, נותנים לה שתהיה במצב הרווחה. דיינו, לא שמונה חדרים, אבל אם מחלקים את השמונה חדרים, שני חדרים טובים זה מספיקים לה, וזה מה שיש, וזה ממשיכה להמשיך בבית כמו שהייתה ידע רבי מי אביה. לא יוציא בבית הזה, מה שהיא צריכה, מה שהיא צריכה. אבל אם הבנים, אם הבנים באים, אז היא יכולה להגיד להם, תשאור בנים, אם אתם רוצים לבוא אליה, תשאור עוד חדר, תשאור עוד שתי חדרים. אנחנו מדברים מצד ההלכה. באים אומרים, תשמי, לא רוצים לבוא אלייך. לא יודע, אני מדבר עכשיו מצד ההלכה. בדרך כלל משאירים את זה כמות שהוא, אבל, וזה לא שאלה. עכשיו, אבל היום יש לנו בעיה. כיוון שהיום באים וטוענים טענה שלפי החוק, חוק זה שם מרחם, אז לפי החוק בעל ואישה, כשהבעל נפטר האישה מקבלת חצי מכל הירושה, יוצא לא יוצא חצי מכל הירושה, והבנים מקבלים חצי רק. מה? טוב, בסדר. עכשיו, אם האישה עכשיו מקבלת חצי מכל הירושה, אז כל תנאי בדין שאמרתי יתבטל. אבל ההלכה היא לא כך, זה סתם גזל. מה פתאום? הם טוענים כן, שהאישה תרחה והאישה עבדה והאישה הזה והביאה גם כן, איך הוא קנה את הדירה הזו? הוא לא קנה דירה מפני שהוא לבד. יש בזה היגיון, אבל זה לא היגיון. גם שהבעל יורש את אשתו, ומה שקנתה אישה קנה בעלה וחייה, וזה שייך לבעל, ומלא זה לא שייך. נכון שהיא עבדה, נכון שהיא תרחה, ונכון שהיא עשתה, אבל בפועל דיני ירושה זה לא הולך מי שעבד או מי שלא עבד. גם אם אדם עשה אלף דברים, לא כתב צבא ולא כלום, נפטר האבא, הבן הזה זוכה בירושה, לא יעזור לו כלום, זה לא קשור זה לזה בכלל. גם אם יש לו בן מישה אחרת יורש. מה? לא דיברתי שהאבא כתב משהו אחר, מדבר לך שלא כתב צבא. זה ככה לך, זאת חוקת משפט, זה חוקה במשפט, וזה דרך התורה. בספר חינוך כותב למה יש את הדין הזה. בספר חינוך מסביר גם, אומר, ושרצה הקדוש ברוך הוא שנותן טובה לאדם, הוא נותן לו איזה משהו שהדבר הטובה הזו לא תיפקד לא ממנו ולא מזרוע אחריו. שזה שאנחנו מתפעלים אלוקינו וכל אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, מה הקשר שלך לאברהם אבינו? היה לפני 4,000 שנה. מה אתה עכשיו מכניס את אברהם אבינו בתמונה? שהקדוש ברוך הוא רוצה שכל דבר שאדם זוכה בו שלא תמו שהדבר הזה ממנו מזרוע עד סוף כל הדורות. ולכן יש את המצווה לירושה, למרות שהבן הזה בן סורר ומורה, אבל הוא יורש שהנכדים שלו וכולי וכולי, יצא ממנו בנים צדיקים. ולכן זה הטעם של התורה, יש בזה היגיון חזק והכי בריא נכון מה שאומרת התורה, אבל כך צריך לעשות. כל אלה שעושים אחרת הם גזלנים.
שיהיה ברור, כל אלה שהולכים לבתי משפט, כל אלה שמוצאים שלא כדין, ידעו שהם גזלנים, ואם קנו בזה איזה אתרוג, האתרוג הזה לא יוצאים בו ידי חובה. גם שהם גזלנים, קיבלו שלא כדין. נכון שהשופט בית משפט התחתון החליט כך, השופט הזה הוא הביאה בו את התאומה. מה אתה מביא ממנו ראיה? הוא הרשם, הורשע, פושע ואוכל ישראל. יש חולקים ואומרים, כמה שאדם נושא אישה במדינת ישראל, מקבל את כל חוקי מדינת ישראל. איפה כתוב את זה? כתוב מפורש בכתובות שלנו. הירושה, תסתכלו בכתובה, הירושה כפי מנהג ירושלים. מה זה מנהג ירושלים? מה שעכשיו אמרתי, על פי שולחן ערוך. זה הירושה. אז זה, אם אתה כותב בכתובה, כותב את זה, אז מה פתאום עכשיו בא ואומר, לא, שהוא יחתן, יתחתן, יתחתן על דת בכל חוקי מדינת ישראל. מה פתאום? יש כתובות שראיתי, שהוסיפו שם לפי חוקי מדינת ישראל. צריך לקרוא את הכתובה הזו. זה כתובה שאומרים יד בתורת משה. אין חוקי מדינת ישראל, דברים בטלים ומבוטלים. לכן זה לא נכון. ולכן כמה שבכתובה הוא כותב שמפורש, הירושה, מפורש, כתוב שם. הירושה לפי מנהג ירושלים. מנהג ירושלים כתוב בספר יקרא להם, כתוב שם את המנהגים, ושם כתוב בדיוק איך מחלקים, כמו שעכשיו אמרתי. ולכן זה טוב שאדם יעשה את מה שדיברנו. בסדר. אבל בדיני ממונות כאן דיני ירושה. זה לא דיני ממון. עכשיו כל הכסף שיש בירושה זה דיני ממונות? לא. לא, זה דיני ירושה. ירושה זה לא דיני ממונות. זה הייתה לכם חוקת משפט. מצד אחד זה משפט, מצד זה חוקה. לכן דיני ירושה זה הלכות אחרות. לכן מרן כתב דיני ירושה, נחלות, ויש לך שם דיני קניינים, זה שני דברים נפרדים. בית דין בעיה היום. לכן, בית דין יש לו בעיה. הבית דין לצערנו הרב, במדינת ישראל, במדינה הזו, במדינת ישמעאל, במדינה כאן, הוציאו את הסמכות של דיני ממונות מידי בתי דינים. ולכן אין להם סמכות לבוא ולדון. תראו לכם מה זה, מדינת ישראל. יותר גרוע מהגויים. ולכן, אם באים אליהם בלי הסדר, הם לא דנים בדין. אבל בשביל זה אמרתי, שהוא יכתוב את הכתובה, יכתוב את הצבא, ואז בבית דין יתנו תוקף לצבא. ברגע שבית דין נותנים תוקף לצבא, ואומרים, בא לפנים ונתן לנו את זה, נגמר, אין להם מה לעשות. הם בסך הכל פקידים. גורם את הסיפור הזה. בגלל שהיום לא כתב צבא, בית דין אין לו יכול לעשות כלום. מה הם עושים? הוא לא רוצה את לחתום. בית דין אין לו שום תוקף. לצערנו הרב מדינת ישראל. אם הם מציעים, דבר ראשון, יש טוענים, מי נתן להם את הסמכות? לפי ההלכה, הרי ברגע שהאבא נפטר, אז הם זכו בזה היורשים. אז אם זכו היורשים, איך הם יכולים, באיזה תוקף הם יכולים להוציא מהם לתת לבנות? יש רק משהו אחר. לא, משהו אחר. זה כבר הלכה אחרת. כאן נשאר, רבי יוסף חיים נשאל שאלה כזו. רבי יוסף חיים, בתשובה ברב פעלים, זה כבר מזמן היה את הבעיות האלה. אומרים, זה לא רק במדינת ישראל יש את הבלגן הזה. בכל מקום בעולם, אז יש בתי משפט. עכשיו, שהאדם נפטר, אז עכשיו הוא בא לבית דין, אבל בית דין אין לו סמכות נגד חוקי המדינה. בכל מקום. אז איך עושים שבאים ואומרים לך, תשמע, למה הבנות לא מקבלות? אז הם לפי החוקי המדינה מגיע להם. אז יש בעיה. אז באים לבית דין, אז בית דין בא ואומר, תשמעו, לפי ההלכה, אתם שומרים תורה מצוות, לפי ההלכה, נשים, בנות, לא יורשות. באות הבנות ואומרות, בסדר, אנחנו מסכימות לא לקבל פרוטה מהירושה. באים ואומרים, אבל אי אפשר להוציא את שום דבר מבחינה חוקית. אלא אם כן, גם הבנות יורשות, או שכתובות כתב סירוב, שאנחנו, לא סירוב, סליחה, ויתור. אנחנו מבטרות על החלק שלנו. עכשיו, אם הן כותבות שהן מבטרות על החלק שלהן, גם לפי החוק, גם לפי החוק, חוקים, אנחנו מבטרים, אין בזה בעיה. אבל יבואו הבנות ואמרו, למה שאני אכתוב את הדבר הזה? לפי ההלכה, זה מגיע לבנות, לבנים, קחו את זה, מה אתם רוצים מאיתנו?
הם לא, אבל לפי החוק אנחנו לא יכולים להוציא איתה את... יש לכם בעיה עם החוק, לא, תשברו את הראש עם החוק, מה אתם רוצים מאיתנו? אנחנו לא דורשות את הכסף, לא דורשות כלום. האם הן מחויבות לחתום על הכתב הזה או לא? לכאורה, יש מי שרצה לומר, זה כמו השבת אבדה. השבת אבדה, כיוון שהכסף הזה שייך ליורשים, ועכשיו באים המדינה ואומרת, שמע, אתה לא יכול לקבל עד שגם הבנות יקבלו ויכתבו משהו, אז זה נקרא כמו השבת אבדה. הכסף נמצא והם לא יכולים לקחת את זה. אבל אני לא חושב שזה נכון. ולכן אומרים, הנשים, הבנות חייבות לחתום מדין השבת אבדה. אני לא מקבל את זה. אין כאן אבדה. אבדה זה מתי שזה אבוד. צריך, אין, אבדה, צריך להחזיר אבדה. כאן יש לך את הכסף בבנק, טוב. אלא מה, יש לך בעיה עם, עם השלטונות? אז זה לא אבדה. יש לך בעיה, יש מישהו שהכסף שלך נמצא אצלו. אני חייב לבוא ולעזור לך כדי שתקבל את הכסף? לא חייב לך. זה לא השווה את אבדה. לך שבור לו את הראש, תביא לו משטרה, תעשה מה שאתה רוצה. אתה רוצה שאני אכנס לתמונה? תשלם לי חלק מהתריכה. תשלם לי חלק מהדברים. אותו דבר גם כאן, זה לא השווה את אבדה, זה לא עבוד. זה נמצא בבנק, רק יש לך בעיה איך להוציא את הכסף הזה. אז כמו כל דבר שיש לאדם בעיה, יש לו כספת, והכספת הזו בתוך זה יש מיליון דולר, ונאבד לו המפתח, הוא לא יכול לפתוח את הכספת, הולך מביא מישהו שיפרוץ לו, זה אומר, תשלם לי כסף. אומר לו, לא, זה השבת אבדה. זה מה השבת אבדה? זה אותה דבר גם כאן. הכסף הזה שייך לכם, זכיתם בזה, תיקחו את זה. בזה נחלקו בזה הפוסקים. רבי יוסף חיים כותב בתשובה ברב פעלים, הוא נכנס לנקודה הזו. ואמר, יש בעיה. הבנות באות ודורשות ואומרות, אנחנו רוצים, תן לנו סכום. כמה? עכשיו לקבל ירושה גמורה, זה חוצפה, זה לא מגיע להם. אבל גם, הוא אומר לך, מצד שני, החתימה שלנו שווה כסף. אז הוא עשה חשבון ואומר, לתת עד 10%. דיינו, אם למשל הייתם, היו מחלקים בין הבנים והבנות את כל הירושה, בשווה, אז כל אחד למשל מקבל מיליון דולר, תן לזה 10%. כמה? 100,000 דולר. על 100,000 דולר, תן לכל בת. אבל, כל בת 100,000 דולר, אם כן לא נשאר כלום. יש 10 בנות. או מה, איך, מה יהיה? אז הוא אומר, לא, תיקח 10, תחלק לכולם, כאילו הבנות יקבלו 10%, ויתחלקו ביניהם. לפי כל מה שיש. וזה הדרך הנכונה ביותר, לתת 10% מהירושה. עשרה אחוז, חלקו את זה ביניהם. נכון. ומה, וזה הדרך הנכונה. יש היום בימינו חולקים על הדבר הזה, הוא לא נכון, זה דין כזה, אסור להם לקבל פרוטה. אני לא חושב שאסור להם, להפך. ודבר שני, זה סתם אכזריות. הרבנים האלה יודעים שהאישה, הבת, תרחה מאוד באביה, נתנה, יש אחת בעיות שאני תמיד נתקל בהן. כשאבא היה, לא, היה סוף ימיו, היה חולה, שוכב במיטה, אף אחד לא מסתכל עליו, הבנים לא אכפת להם ממנו. מי הלך לטפל בו? ומי טרח יותר? בדרך כלל, הבת. הבת אוכל, או טורחת, נות הולכת, עוזב את הבית שלה, עוזב את דרך לדבר. כשנפטר האבא, פתאום בא הבן מאמריקה, הכל מגיע לי. לוקח את הכל, גורף את הכל לכיס שלו. איזה מין חוצפה זו? תגיד, אבל זה החוקה, חוקת משפט. נכון? בסדר. לפי ההלכה, קח את הכל. תוציא את זה. אני לא חייבת לחתום, לא רוצה לחתום לך שום דבר. לא יכול לעשות שום דבר. חתימה שלי שווה כסף. יכולה לבוא ומה, חתימה שלי שווה 50%. 50%. בא רבי יוסף חיים, אומר, לא, את לא יכולה את זה, כמה נקרא גזל. 10%. יש אומרים גם 10% זה הרבה. אני חושב ש10% זה דבר סביר. דבר טוב ביותר שאדם יעשה, שיסלק ממנו את כל הבעיות, לכתוב צבא. כשאדם כותב צבא וכותב בדיוק איך לחלק, שחפתה והריבה שנתך. זה הדרך הטובה ביותר שאדם יעשה, ותמיד אני מעודד את זה, וחושב שכדאי שכל אחד ואחד יעשה כן. ואני חוזר עוד פעם, לא לעשות צבאות אצל עורכי דינים. אין בזה שום תוקף. אני יודע שהרבה עשו את זה, אפילו תלמידי חכמים, ורק הסתבכו בזה אחר מותם. אבל כמו שאמרתי, זה הדרך הטובה ביותר. מה? הרב? יש לי כמה צוות, אבל טוב.
טוב. ולצערנו הרב, מה הוא קטן? טוב, הלאה. בחיים לא כדאי. ואתה יודע מה יהיה אבא? ייתן לה בסוף מה הוא יעשה? לא, לא נכון. לא צריך לתת בחיים. ואם הבת הזו עכשיו תבעת בו, קיבלה את הכסף שלום עלייך נפשי, למה שיעשה את זה? זה לא נכון. אני מכיר מישהו שנתן לבנים שלו מחיים, חילק את כל הירושה, את הכל מחיים. לקחו אותו יום אחד, שמו אותו במושב זקנים, זרקו אותו בשלום על ישראל. למה שיעשה את זה? שלמה שיעשה? כסף, שיש כסף. לכן לא, לא, לא. צריך אדם להיות אמיתי. אל, רוצה לתת כמה כספים בחיים? שייתן. אבל שלא הייתם בצורה כזו. עכשיו חוזר לצוות רבי יהודה החסיד. רבי יהודה החסיד לא כתב צוואה של ממון. אבל הוא כתב צוואה של הלכות. לכן כתב הרבה דברים. עכשיו נחלקו בזה הפוסקים. האם מה שהוא כתב בצוות רבי יהודה החסיד זה צוואה לבניו בלבד או לכל העולם? עכשיו הוא כתב צוואה בתור תלמיד חכם שכותב כמו משה, כמו יעקב אבינו, צוואה לכל בניו או לא, רק לבני משפחתו. יש שם קצת בעיה. למשל הוא כותב שם שאף אחד מבני בניו לא יקרא את שמו של בניו, לא יהודה ולא שמואל. לא יהודה ולא שמואל. עכשיו יהודה זה הוא, רבי יהודה החסיד. אבא שלו קוראו לו שמואל. אף אחד לא יקרא. רבי יהודה החסיד עמד בקרוש ואמר להם, תראו, אני מבני בניו של רבי יהודה החסיד. אבא שלי קוראים לו יהודה, לי קוראים שמואל, וכך יעשה. אמרו לו, מה שהיה התבטל באותו זמן שרק מבנה בלבד. הוא בעצמו כתב שהצבא הזו לא תפיסה, לא תוקף, אין בה תוקף. ותראו כמה אנשים קוראים את ביניהם יהודה, שמואל. לא ראינו שאחד לא יקרא את שמואל, לא יהודה ולא שמואל. וכולם קוראים, אין בזה. הנה, אמרתי, רבי שמואל אידליש, שהוא אומר, אני מבני בניו של רבי יהודה החסיד, ועם כל זה, אבא שלי קוראים לו יהודה, ולי קוראים שמואל, לא קרה כלום. לכן לא צריך להסתכל. אז זה עכשיו השאלה. מה? לא יודע. אין סיבה. כל צוות רבי יהודה החסיד, אין בזה סיבות. יש טוענים ואומרים כך. כיוון שהוא עסק הרבה בהשבעות. הוא עסק הרבה בקבלה מעשית. הוא עסק הרבה בדברים שהם למעלה מגדר הטבע. ואז עלול להינזק, בניו עלולים להינזק. לכן הוא כתב שלא יקראו לא יהודה ולא שמואל, כדי שלא יהיה להם קשר, שלא יגידו עסק עם שדים, עסק עם הרבה דברים. כמו מי שרואה בצוות רבי יהודה החסיד יבין את זה. ולכן יש, זה הסיבה. אבל איך שלא יהיה, כפי שאמרתי, היום אנחנו לא יודעים מי זה רבי יהודה החסיד, איפה. אבל השאלה האם מה שהוא כתב את הצוואה זה רק לבניו, או לכל עם ישראל. בדבר הזה נחלקו בזה הפוסקים מאוד. הגאון נודע ביהודה, תקף את זה בחריפות, את כל צוות רבי יהודה החסיד, ואומר, אין לה שום תוקף של רבי יהודה החסיד, הוא לא יכול לחייב אותנו מה לעשות. למשל, כותב שם, שלא יישא אדם את בת אחותו. ברוך לא יישא אדם את בת אחותו או בת אחיו. אחורה, הגמרא אומרת בדיוק להפך. שטוב שאדם ישיא את ביתו, יישא את בת אחותו. הוא אומר, זה אם רוצה שהחיים שלו יהיו מאושרים, קח את בת אחותו. למה? אומר חמת, היא יודעת, זה דוד שלה וכדומה, זה דבר טוב, יש קשר ביניהם. זכר הוראה זה נגד הגמרא. חמת, איך רבי יהודה החסיד יכול לצוות דבר נגד הגמרא? יכול לכתוב נגד התורה? איך הוא יכול לעשות את זה? לכן הוא אומר, לא צריך להתייחס בכלל לצוות רבי יהודה החסיד. אם אתה רוצה בדברים שאין בהם עניין שנגד ההלכה, תעשה. אבל דברים, כמו שלא יישא אדם את בת אחותו, ולא יישא אדם כשמו, כשם, שם, שם אשתו, כשם אמו, או שם שלא יקרא על שם אביו, שלא יקרא על שם אביו. ראינו בדיוק להפך, שהרבה קוראים על שם אביהם. הוא אומר, אז לא יקרא. איך יכול להיות דבר כזה?
והרבה דברים הוא כותב שם שלא יעשה, מה שהחתן לא יקרא כמו שהם חותנו. הרעבד, רבי אברהם בן דוד, חמיב מי זה היה? הרעבד הראשון. רבי אברהם, בן, זה היה שם לא בן דוד, אף בדין. אבל זה רבי אברהם, הנה הרעבד, הוא היה קוראים לו אברהם, חמיב קראו לו אברהם, ועד רבה, מה, ראינו עוד הרבה גדולי ישראל, שהם היו קוראים את השם, וגם, אז מה, צריך לחשוש לזה? אז זה נחלקו בזה הפוסקים. אז באמת, הרב נודע ביהודה, תקף, אמר, אין שום תוקף לדבר הזה, אדם לא יכול לחייב דבר שהוא נגד הגמרא, והדברים האלה ברורים, לא צריך לחשוש להם כלל ועיקר. לעומת זה, הרבה חששו, והרבה אמרו שמי שעשה את הדבר הזה, לא זכה לראות, היה בלגן גדול, שנישואים כאלה התגרשו מהם וכדומה. היום בימינו יש בעיה אחרת. אנחנו יודעים שהגנים שהם זהים, משפחה אחת, אנחנו רואים שיש בה הרבה מחלות. ואז אם אדם נושא את בת אחותו, אז יש בעיה. זה לא טוב שיהיו משפחות זהות. נמשיכים במשפחות, לכן יש הרבה הרבה בעיות שנפשיות ורוחניות וגופניות, עם כל מיני, אומרים שיש גנים שהם זהים ויש התנגשות של שני סוגי הגנים. לכן זה בעיה. אדם יישא את בת אחותו, ואולי יש את הבעיה הזו. מצוי מאוד, אמרו שיש מחלה מיוחדת שיש אצל האשכנזים ואין אצל הספרדים. ואמרו שהמחלה הזו בגלל שהיו נושאים בתוך המשפחה. נושאים, לא היה להם אפשרות, מפני שבגטאות, לא היה להם הרבה אפשרויות, בתוך המשפחה, וכתוצאה מזה נוצר דברים שלא, ואז היום אמרו להם שלא כדאי להינשא עם המשפחה, אלא אם כן בודקים לפני זה. חמובדה כתב, וחזון עובדיה, הוא כתב שאם אדם רוצה לישא את בת אחותו, למרות שאומרת הגמרא, זה מעלה גדולה לישא את בת אחותו, כדאי שלפני זה יתייעץ עם רופאים. דיינו, שיבדקו את הגנים, אם הגנים מתנגדים זה לזה או לא, אבל לא סתם ילך ויקח את בת אחותו, מפני שאומרת הגמרא שנושא את בת אחותו זה דבר חשוב ביותר. שזה קשר משפחתי וכדומה. נכון, דברי הגמרא בזמנם זה היה נכון. היום בימינו יודעים שיש בזה סכנה. אז מלא, אולי רבי יהודה החסיד, או שבורך קודשו שראה את זה, שזו הייתה הסיבה שלו, שלא יישא אדם את בת אחותו. וגם, אבל הבעיה תהיה גם לא יקרא שם של, של, של אמו, כשם, שהבת אשתו לא תהיה כשם אמו. או לא יישא אדם, או אישה, לא יישא אדם את ביתו, ששמה כשם אביה. למה? מה הבעיה? יש שרצו לומר משום כיבוד אב ואם. מתי שתקרא לבעלה, תקרא לו את השם של אבא שלה בפניו, ואסור לקרוא לשם אביו בפניו, צריך רק לחנות. אז ממילא, אז אי אפשר שהשם החתן יהיה כשם חמים, אז איך תקרא לו? אבל, תשאל שאלה. היום מנהג פשוט, שכל אחד קורא את הבנים שלו על שם אבא שלו. אנחנו רואים שכל אחד, הבן הראשון, קוראים על שם אבא, הסבא, אבא של האבא. והשם השני, השם האבא של האמא, וכן על זה הדרך. איך הוא קורא לבן שלו בשם של אבא שלו? עכשיו שיקרא לבן שלו לפני אביו, קורא בשם אביו. אם אתה חושש לגבי נישואין, אז למה אתה לא חושש לגבי השם הזה שקוראים אחד לשני, את השמות? ועד רבה, נשפחותם לבית אבותם, אומרים שזה מעלה גדולה, שאדם יקרא על שם, על שם, השם אביו, מחיים. אז איך אדם עושה את זה? יש באמת בעיה בדבר הזה. למשל, שהשם אותו שם. עכשיו, האחיות קוראות לו בפני האבא את השם הזה, לנכד. לכאורה, איך מותר להם לקרוא לשם, בשם הזה? מרן כותב שאם אדם יש לו רוצה לקרוא לשם מישהו אחר כשם אביו, יחנה. יגיד לו, זה מה שעושים. וכל מקרוא לו אהרון, יקראו לו ארלה. זה ארלה שלא יהיה אורלה, אבל זה... לא שם פילי, לא, אסור לקרוא על שם אביו. אסור לקרוא לאביו בשמו לפניו. תמיד יחנה. ושם אבא קוראים לו זרובבל, לא יקרא לבן זרובבל, שלא יקראו, אבל אם קוראים לאבא חי או יודע כל שם אחר, קוראים לו יהודה, והוא קורא לבן, לא, אבל לפניו, הרי אז למה לא יישא בשם כשם אמו? הוא לא חילק בין שם פילי או לא שם פילי, לפי המהלך הזה. ועד רבה, אבא שמח שקוראים על שמו, יקרא לך משם אבותיי, אברהם ויצחק, גור בקבע הארץ, ויש שמקפידים, ואם הוא לא קורא על שמו, וואה, אז איך אפשר לקרוא יקרא על שמו, הרי לפי דברי החסיד זה לא שייך,
באמת, כל דברי רבי יהודה החסיד הם בעייתיים. האם אנחנו צריכים לחוש להם או לא לחוש להם? יש שרצו לומר שיש לחוש. מרן החידה כותב שצריך לחוש מאוד לצוות רבי יהודה החסיד. לעומת זה, רבי, כמו שאמרתי, הנודע רבי יהודה חולק על זה. חכם עובדיה כתב טוב שיכנה שם. למשל, שהוא קורא שם לבן שלו, או קורא לזה, יוסיף שם. דיינו, אם לפעמים בא שידוך טוב. שהחתן הוא חתן שהוא תלמיד חכם גדול, אבל הפסול היחיד והבעיה היחידה שיש לו שהוא כשם חמיב. אז מה, בשביל זה יוותר לשידוך הנפלא הזה בגלל שהשם דומה? תגידו ביהודה החסיד, אז מה, אלא מה, אם כבר יוסיפו לו עוד שם, הוא יקרא לו עוד שם, לאבא שלו קוראים יהודה, הוא יקרא לו שמואל יהודה, ואז יקראו את זה ויקרא שמו בישראל, יזכרו חודש שלם יכריזו את השם הזה. יקרא שמואל יהודה, מה רע בזה? יקרא שמואל יהודה, זה כבר שם חדש. וגם פעם אחת קורא לו יהודה, זה חצי שם, למה שהשם שלו שמואל יהודה, קרא לו רק יהודה. לכן אפשר לעשות את זה, אבל יש כלל לתורה, כל התורה כולה, מה דה כפיד, כפ דה בעד דה, מה דה לא כפיד, לא כפ דה בעד דה. לכן טוב שאדם לא ידקדק יותר מדי בדברים האלה. ואם באים דברים, הלוואי, כתוב שם, הלוואי שיקיימו את התורה כמו שהם קיימים צוות רבי יהודה החסיד. דבר רבי יהודה החסיד, כולם מפחדים וכדומה. במה שכתוב בתורה, שלא יסיד ביתו לעם הארץ, זה אף אחד לא דואג לזה, לא אכפת להם, ישים את בניהם לעם הארץ, אבל כשמגיע השם החתן, כשם, אפילו אם הוא תלמיד חכם, באים לרב, שואלים שאלות וכדומה, ולא יסיד ביתו לעם הארץ, למה אתה לא חושש על זה? זה הדבר הכי חמור. לכן צריך אדם להיות עם שכל ישר, להיזהר, אבל לא יותר מדי. קדוש ברוך הוא יעזרנו, שנשמע בשורות טובות, שעוד נלחמות, אמן ואמן. בי חנניה בן הקשה אומר, צה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. ישראל, פעם הבנה, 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 פעם הב